מרדכי יצא, יצא להפצה, יצא להפצה בקניון השרון. ומרדכי יצא לחלק מדבקות, לחלק מדבקות בכיכר המדינה. חייב איניש לבסומה, עדה עדה לא ידע, עדה עדה לא ידע. משהו קטן על פורים בסייעתא דשמיא, רבי נחמן אמר, פעם כל ההתחלות היו מפסח, ועכשיו כל ההתחלות ולא פרש. שלוש נקודות. רבי נתן אמר, הבנו שמה עכשיו? כל ההתחלות מפורים. בעומק של הדברים, מה שאפשר לבאר בזה, בסייעתא דשמיא, ננח נחמן נחמן מאומן, מה שאפשר להגיד. פעם כל ההתחלות שהיית רוצה להיות צדיק, מה שלומך? שריך. שריך שבאת, טוב לראות אותך. פעם כל ההתחלות מאיפה היו? מפסח. מה זה פסח? פסח. פה מדבר. פעם היית רוצה להתחיל להיכנס בעבודת השם, היית צריך להתבודד, להתחיל בהתבודדות. מה זה התבודדות? לשבת עם אלוהים כמה דקות, כמו הלוקר הזה הסגור, לתרוק את הדלת להיכנס, עדיף להחשיך. ולדבר עם השם מנבחי לבך. להגיד להשם, אני שם לך את הלב על השולחן. להשים את הלב על שולחן המנתחים של הקדוש ברוך הוא. ולתת להשם יתברך לטפל לך בכל התרכובות הדקות של פעמי ימי חייך. לדבר איתו. אם אתה מרגיש שלא שומעים אותך, תגיד לו את זה בעצמו. השם, תשמע, שמעתי בשיעור שרבי נחמן דיבר על מעלת ההתבודדות. אבל אני מרגיש כמו אדיוט שאני נסגר בחדר. מה זה שאתה שומע אותי? אני אפילו את העד שלי לא שומע. מזה בעצמו תעשה שיחה של תפילה. עד שלאט לאט ייפתח לך. אז פעם, איפה היו כל ההתחלות? מפסח, מההתבודדות. עכשיו רבי נחמן אומר, כל ההתחלות מאיפה? מפורים. פורים זה מלשון פירורים. מה זה פירורים? נקודות טובות. היום ההתחלה גם לא מתבודדות. מה שאתה יכול לעשות, כל נקודה טובה, זה הסוד של פורים, פירורים. רבי נתן אומר, עוד פירור, לא משנה, אתה יכול לברך שהכל, אתה יכול לתת צדקה לעני, אתה יכול פחות לקלל את אמא שלך שהיא מעצבנת, אתה יכול טיפה פחות לבעס את האישה, הדברים הקטנים, משם היום זה מתחיל. כי היום אין הגדרה כבר. נאבדו כל ההגדרות בתוקף הגלות, כי נכנסנו לשער החמישים של הטומאה, בגלל זה השם שלח את רבי נחמן.